זקן לפנים, בר זקן להושיט, בר זקן לפנים, לנער לא להפסיק. ריקוד הפוני פוקי משמח את כולם, זהו ריקוד מושלם. בר זקן לפנים, ומיד אז לאחור, פרסה אחת קדימה ועזרי לא לעמוד. ריקוד הפוני פוקי מבלבל כאן את כולם, אבל זה ריקוד מושלם. בועטת לפנים, בועטת לאחור, קולטת בימין, זהירות רק לא לשבור. ריקוד הפוני פוקי מאתגר כאן את כולם, כי זהו ריקוד מושלם. קורץ לי מימין, קורצת לו משמאל, ועוד קריצה, כן כך אולי הדלת טיפה